איזה הפתעה יש? המבצעים והכותבים והמלחינים של? יאיר נסראללה. די! לא, זה מצוין! אני מתה על הפתעות. מתה על הפתעות. שלום! אתה מתיישב פה, אז אני אשב לידך. קדימה. יפה. שלום לאסף פרישמן ולאביב עזרד. אמרתי נכון? אפשר, כן, גם. איך עוד אפשר להגיד את זה? עזרד. עזרד. נשמע ארוך, כאילו 17 אותיות, אבל זה כולה 4. מה משמעות? אני שמעתי אותו מרצה על זה, זה חצי אז שעה. יאללה, מה, אני חייבת לדעת, אני נורא אוהבת שמות מה? משפחה. מה זה עזרד? אוקיי. עזרד, כן. זה מהמילה זרד. שזה? שבמרוקנית המילה אומרת הרבה. מרוקנית. כן, מרוקנית צריכה. צחה. צחה. אז זה פירוש הרבה, א', ר', ב', ה'. כאשר סבי במרוקו... הרבה כאילו עם א'. כן. היה לו דוכן כזה ברחוב. היה לו דוכן הרבה מכוון. היה מוכר המון הרבה. הרבה. ומה שקורה זה שהיה, את יודעת, היו איזה בעיות במרוקו, אנשים היו צריכים לעמוד בתור, במיוחד היהודים, וזה לפני 40-50 שנה. אז הוא זרד, זה ב-Z כותבים את זה. אז הוא היה מגיע, עומד בתור, ועד שמגיע התור שלו, נגמרו התלושים. הוא פשוט הוסיף A, אז הנה, אז זרד. לא נכון. אכן כן. איזה תחמן. אבל אבל הוא צודק. כן. אנחנו הבאנו לכאן את שני החביבים האלה, בגלל שהם כתבו את השיר המשובח, יאללה יא נסראללה. הוא כתבו. הוא כתבו, אתה כתבת. הוא הלחינו ואח שלי... אני צריך ככה. אני הלחינו ואח שלי כתבו. וואלה. מתי כתבתם את השיר הזה? ובכן כך. לא כתבתם, נדב כתב. כשהיה המונדיאל, back when זה המונדיאל, אז כתבנו איזה שיר למונדיאל. אוקיי. והופענו איתו בכל מיני מקומות, בין השאר גם בתוכנית של גידי גוב. אוקיי. תוכנית הבוקר. אכן. כן. להבדיל מתוכנית הלילה שיש לו. שהייתה לו פעם. לא, ניסיתי להיזכר איזה תוכנית יש לו, יש לו תוכנית בוקר. יש לו תוכנית בוקר, עם סיוון רב מאיר. המוכשרת עד אימה. לחלוטין, כן. כן. וגם בעלה. לא, גם הוא נורא מוכשר. גם גידי מוכשר. גם גידי גם אתם מוכשרים. לא, גם היה נורא כיף. גם. לא משנה, בכל אופן התקשרו אליי. גם אתם צופים יקרים מאוד מוכשרים. כולם מוכשרים. אולי מההפקה של התוכנית, אולי תכתוב משהו שיעודד את תושבי הצפון. אמרתי, מה למשל? אמרו לי, אתה זוכר, היה סדאם מטומטם, כזה. אמרתי, טוב. אוקיי. תנו לחשוב. ומיד התקשרתי לאחי שהוא... הוא גם מדבר בחרוזים. כן. מיד התקשרתי לאחי שהוא המוח בינינו, כי אני... והוא הביא איזה רעיון, וככה ישבנו על זה ביחד, ונהיה מילים, ואז נהיה מוזיקה, ובערך יום ורבע אחר כך כבר היינו בתוכנית של גידי גוב. זאת אומרת, זה היה ממש כזה במהירות הבזק. ותוך כמה זמן היה קליפ? לא, הקליפ הזה הוא חדש. שבוע, לקח 3 שבועות להבין שאנחנו במסע. יש הייפ... כן, שהקליפ הזה, שכאילו, תראה, זה שיר שהגיע בזמן הנכון, במקום הנכון. רגע, תגידי, קליפ חמוד? מאוד חמוד. אז בואו ניתן קרדיטים. יאללה. אוקיי. הכנת את זה? נעים לקרדיטים האלה. רשימה, עכשיו הוציא לי רשימה. תודה לאמא. תודה לנהג מונית שהביא אותי עד הלום. תודה, לא, אנחנו רוצים להודות לחיים יבלונקה מסינימה סטור שהפיק את הקליפ, ולחנן קוגל שהוא במאי, המלך ממש, הוא תסריטאי במאי והוא עושה את הקליפ. אפילו גרם לנו להיות שחקנים. גם ערך אותו. הוא גם ערך אותו. רב פעלים. אני חושב שהוא כבר יוצא להוריר מהזה. ברקדניות. הוא גם היה נערת המים. האמת שלא, הביא אח שלי הנערת, סתם. שירי גץ, ומיטל המפיקה העילאית, וכל שאר המפיקים. וכל שאר האנשים, אחי, דודו, ארז, אלית, כולם. מה אתם עושים חוץ מלכתוב שירים גאוניים? כותבים שירים לא גאוניים. יפה. כותבים שירים הרבה יותר גאוניים. שום קשר אתם להקה? כאילו להקה... כן, אנחנו להקה. אני לא להקה. אנחנו, סתם, הוא נשוי. אתם יוצרים תמיד? אני מוזיקאי, זה מה שאני עושה. אני עושה גם ג'ינגלים, להלן, יאללה יא נסראללה, שיצא קצת כמו איזה ג'ינגל משודרג, כן, וארוך. ועובד על תקליט שלי. וואלה. דיסק, עובד על דיסק שלי. מה זה חומרים שלך? חומרים שלי שונים לחלוטין בתכלית השינוי מה... זה יותר החומרים שלו, אני שמעתי, זה לא... ארוחת צהריים עולה לי. מה אכלת? קודם הוא דיבר על ביצה ותרנגולת, שניהם. כן. השירים של אסף פרישמן, בשירים האלה שהוא כתב, נגיד המונדיאל וזה, אז זה שירים שהם כזה בכפיים, יאללה, כולם משפחה וזה, שכונה. פונקציונלי קוראים לזה, אצלנו ובשירים שלו, זה כאילו, צריך לחשוב, רגע, אוקיי, הבנתי, קשה, פה, זה יותר שירים כאלה ברומנטיקה, יותר אישים. ואתה מוזיקאי? אני עושה את הפיקסיז, לנו יש הרכב של פיקסיז, מכיר? אני מתה על הפיקסיז. לא. היי!
been trying to To meet you. כבר עכשיו משלמים זכויות ל... כן, אנחנו צריכים לשלם עכשיו להקום זכויות. לא נשמיע את השיר. די. תגידו, אתם חשבתם שהשיר הזה יהיה כזה להיט? לא. אתה חשבת? אני יכול? בבקשה, נכון? דבר. אוקיי, הסיפור הוא כזה. כן. אסף מתקשר אליי, אני הייתי סוג של... אבל אתה לא מאמין כמה אנשים לא... כן, סליחה. אסף מתקשר אליי. כן. ואני לא שומע סתם. אסף מתקשר אליי. ואמר לי, תשמע, אני צריך להקליט מחר משהו דחוף, שיר וזה, אתה זמין, אתה מגיע? אמרתי, בסדר, סבבה, אני מגיע, בטח, always. והגעתי לשם, אז הוא הביא לי את המילים, והוא עושה איזשהו רפרנס שירה, הוא יצא מהחדר, שם פליי על השיר, הביא לי את המילים, הלכתי להשתין או משהו, תקשיב רגע ו... הוא לא הלך להשתין, יש פה ילדים, הוא הלך להטיל את מימיו. הילדים לא משתינים? הם מטילים רק בנות משתינות, ילדים מטילים את מימיהם, נכון? סליחה, בנות רק מפליצות. הם לא! אני כבר לא יודעת מה לעשות. מה, נשמה, זה מהאוכל, אני פתאום הכל עולה לי. אז הוא שם עליהם, כל הסוציאציות עולה לך גם, לא רק האוכל עולה לך. סליחה, בקיצור, הוא שם... זה לא כמו זה יעלה לי העניין הזה בסוף. הכל עולה עלייך. בקיצור, זהו, שמעתי, הוא יצא, שמעתי את זה, קראתי את המילים, אמרתי, קצת מוגזם, נראה לי המילים, אבל אמרתי, הוא חזר וכמעט היו לי דמעות בעיניים, אמרתי לו, אחי, זה להיט. סליחה, להיט. להיט. לא, אתה אמרת להיט. אני אמרתי להיט? כן. אני לא הבנתי מה זה אומר. כל הזמן תקן אותי, להיט. אמרתי לו, it's a huge להיט. מפה מלהיט, לא משנה. קיצור, אמרתי לו, זה להיט אחי, זה יכבוש את המדינה וזה וזה, ואחר כך הלכתי לישון, כאילו לא קרה כלום. אוקיי. מזכירה לי את עצמך. כן. וזהו, ואז שהופענו בזה למחרת, הבנתי שצדקתי. ככה שאם מישהו כתב להיט, יכול לשלוח אותו אליי, אני... ואם הוא כתב להיט, מזהים אתכם ברחוב עכשיו? האמת, רק בנות. וואלה. כן. שזה מה שחשוב. לא הבנת רמז מקודם? סתם, כן. לא, אני לא מבינה רמז. המפולתניק שלי. כן. המפולתניק? כן, עשו לי גם אני גר בפתח תקתק, אז עשו עליי כתבה, תושב העיר בפתח תקתק, הוא שר את, כאילו... ואמרו לי, תתקשר כל פעם שיש לך אייטם. סוף סוף יש גאווה לפתח תקווה, כאילו. זה אני ודן חלוץ, סתם. יש לכם סלבים בפתח תקווה? יש, בטח. מי? אורנה ומשה דץ. כן, בפתח תקווה? לא, אבל הם כל הזמן באים. בוא נתראי את אורנה דץ שר את השיר הזה? אצלנו, בנווה מונסון. מונסון זה גם אבל אותו מקומות כמו שפתח תקווה דעתי. לא, פתח תקתק, קודם כל פתח תקתק. למה אתה קורא לזה פתח תקתק? נשמע יותר טוב. כן, נשמע יותר טוב. נשמע כאילו גר במקום אחר, לא? פתח תקווה. תקתק. הקניון שלכם מוזר. קניון צריך לומר. והוא מוזר. למה צריך להגיד קניון ולא קניון? אומרים קניון? קודם כל ככה אמרתי. קודם כל אני יותר גדול ממך, תני כבוד. לא, ככה אומרים. טוב, בסדר. אני אגיד לך, קניון, כן. נגיד את קנית מוצר, לא קנית מוצר, נכון? כן, לא. אוקיי, נגיד, רגע. אתם שרים בערבית גם? וואלה. מי שר בערבית? יאללה. אתה יודע שיר בערבית? לא. יש לי מילה בערבית, הנער. לא, אני יודע להגיד. אהלן וסהלן. זה בערך מה שאתה יודע. איך אומרים חלוצים בערבית? אני יודע. חלוצים. ביונירס. ביונירס. כי אני מרגישה שאני גונב את כל השאלות. שאל אותי שאלה, אבל אישית, משהו אישי. אני גונבת את כל השאלות. בן כמה אתה? זה אישי מדי. וכמה אתה? הוא מצטרך חצי. אתה פנוי? זה אינטרנט, נכון? כן. זה לא... לא, זה לילדים. זה לילדים. אז כן, שם ישמור. כן, אני פנוי. תגידו לאמא אני פנוי, אם את עשירה, יפה, מושלמת, אז... קייטנת בילקיד, זה רגע הצנזורה שלי. אוקיי, המון תודה לכם. כן. אלוהים אדירים, בואו איתי. 18. בואו איתי. קייטנת בילקיד ממשיכה.